שמי הוא אלי מזרחי, הגיל הוא 76, במקצוע אני נהג מסעית 45 שנה. ההיסטוריה שלי, לפני כשנה נפלתי מהגג, מהסולם, מהגג בגובה 2.5 מטר, ולקחו אותי לבית חולים, הבחינו אצלי שבר בחוליה 1 וחוליה 3. עשיתי סיטי, ובסיטי גילו שיש לי 4 בלי דיסק, ורופאים כרגיל רק כדורים נגד כאבים, אף טיפול משמעותי לא היה. מה שאמרו לי, שאם אני לא רוצה לסבול כאבים, שאני אעשה ניתוח. כמובן לא רציתי, עד שהגעתי לדוקטור שר, ואני עד היום אני כבר אצלו 10 טיפולים, ואני לא מאמין לו עד היום, אבל עובדה שזה לא כואב לי, פשוט לא כואב לי. אגב, בלי אמונה אני לא מאמין לו, אבל לא כואב לי, אגב, אין מה לעשות, זה עובדה.